מאוד רציתי את אביב. את האמת, כן. אני חושבת שבחרתי אותו, ואז איכשהו זה התקבלה פה החלטה. אני יושב בשולחן עם מעל גולן, ופתאום הילד הזה בא, עולה, הוא היה בן 18, שמעתי אותו, ואנשים כאילו נדמו, אני כאילו קמתי, ועמדתי מולו במרכז הרחבה לשמוע אותו. פגשתי אותה במועדון, אמרה לי שהיא חזרה מחול, אמרתי לה, אני מחפש זמרת. ושהיא פתחה את הכל, הבנתי שזה מה שאני מחפש. Oh, baby, baby, how was I supposed to know that something wasn't right here? לא רק סוכן של עצמי, יש עוד אומני בחברה שאני מייצג. אני נכנסתי לזה כי ידעתי שאני יכול לעשות כסף ולפרנס את המשפחה שלי בכבוד. הזכות שלי זה שאני אוהב את זה. ברגע שאתה לא תכניס לעצמך כסף, נגמרה הזכות. זה האיש עסקים שבי. אני רוצה לראות אנשים שיש להם כאילו צפיות באינטרנט, ואם יש להם צפיות באינטרנט, סימן שהקהל כבר מגשש אותם ומחפש אחריהם, אני רק צריך לעטוף אותם יפה, להוציא אותם החוצה ולתת להם את הבמה. יש טלנט ויש מולטי טלנט, ג'וליאטה יש בה את הכל. היא הרבה מעבר לזמרת, חוץ מזה שהיא שרה, היא גם רוקדת, והיא משחקת, והיא גם דמות כשלעצמה, כי לסחוב אחריך מיליון, מיליון וחצי איש, אתה צריך להיות איזה בן אדם מעניין. כשבן אדם יחס לחדר והנוכחות שלו היא מאוד מאוד חזקה. צריך לדעת מי הוא ולאן הוא הולך ולאן הוא רוצה להגיע. Hit me baby one more time. Cool.